חברים, פה היום דני בסרטון חדש בערוץ והיום אני הולך לשחק בברול סטארס. יאללה, בואו נתחיל חברים יקרים. לא לשכוח לשים לייק ועוקב ופעמון. יאללה ביי. אז יאללה, בואו נשחק כדורבול. אז יאללה, בואו נתחיל כדורבול. יאללה חברים יקרים, ניצחנו! לא מאמין לכם. לא נורא חברים, אנחנו טובים רצח. היידה חברים, שימו לייקים ועוקבים. לא מאמין חברים יקרים, מה היידה? היידה חברים יקרים. צעקתי תציל אותי, אני מקולקל, דמיונות רוחים. ניצחנו. כל הכבוד. אני אחזור לכם כבר כזה באמצע המשחק, אז יאללה ביי חברים יקרים. אז הנה חברים, בדיוק אני סיימתי את המשחק הקודם וניצחתי אותו, קיבלתי עוד 10 גביעים. אז אני אחזור אליכם כשאני אסיים את המשחק הזה, אבל אני חושב שאני הפסדנו. אז הנה חברים, בדיוק סיימתי. זהו, כמה גביעים קיבלתי? מה? 15 גביעים, 440 קוינס. בואו נפתח. לא, הכל נדיר, הכל נדיר, מה אני צריך את זה? בא לי את המדהים. אני אעשי כמה גביעים ואני אחזור אליכם, יותר מ-20. יאללה ביי חברים יקרים. אז אני חברים בדיוק סיימתי. בואו נצא. אדיר. אדיר.
חזר לי 16 גביעים. אז בואו נציג את ה-16 גביעים האלה ואני אחזור אליכם. אז חברים, אני הפסדתי את המשחק הזה, אז אני רוצה להחליף שחקן לא יודע, אני אקח את באגו. יאללה, כשיהיה לי את ה-15,000 אני אחזור אליכם. אז יאללה ביי חברים יקרים, לא לשכוח לייק ועוקב ופעמון. הנה חברים, חסר לי רק עוד 4 גביעים, אז יאללה, להצלחה ולהצלחה. משחק האחרון. טוב יאללה, אני אעשה את זה לבד. אז יאללה ביי, שימו לייק ובעוקבים. וואי, אני פוחד, פתאום אני עכשיו מפסיד. עכשיו אנחנו פותחים בעוד 3. חבר'ה, שימו לייקים, עוקבים. בעוד 3, בעוד 2, בעוד 1. נו מה? תעמיד לא יוצא לי. טוב חברים, היה איתכם כיף, תודה רבה שצפיתם בי. מאוד היה לי כיף. אז אני הייתי דני, היה כיף. אז